שלום, יצא סופר גול מונדיאל וחברת אמיגו שלחה לי כמה דברים לסקר. בואו נראה מה הם שלחו לי. אוקיי, אתר אמיגו, אני אשים לכם קישור גם בתיבת המידע ובתגובות שתוכלו לראות ולבדוק איזה דברים מגניבים ושווים יש להם שם. אז בואו נראה, הם שלחו לי כאן שתי חוברות. וואו, איזה מגניב. ויש כאן גם מעטפה. אוקיי, נפתח. וקיבלתי כאן קלף ברזיל 2014 עם ברקוד. אוקיי, מגניב. בואו נראה מה יש בשקית. שלחו לי מלא מלא חבילות. אוקיי, אז אני אצלם כנראה שני קטעים של סרטון, כי אחר כך הסרטון יהיה מאוד מאוד ארוך. אז אני אפתח כמה חבילות ובסרטון אחר עוד כמה. ובואו נראה מה יש לנו כאן באלבום בינתיים. אז נפתח אלבום אחד. טוב, אז זאת העטיפה, סופר גול מונדיאל. ויש גם כרטיסי VIP למשחק ישראל נגד ארגנטינה. וואו, איזה משחק יהיה. וגם יצאו בובות עם חותמי. וואי, בא לי לקבל את מסי ורונלדו. מגניב. טוב, בוא נראה את האלבום. אוקיי. נסתכל קצת. יו, חלום. הנה מסי, דיבאלה. וואו, איזה מגניב. כל העולם פה. יופי. מקופסה. או, הנה הבובות. וואו. וואו, אני מחכה לבובות. אוקיי. טוב. הראיתי לכם את החוברת. ועכשיו בואו נפתח את העטיפה שקיבלנו. נראה מה יש כאן. נסתכל. סטדיון אולימפי מוסקבה. חלק של הטלוויזיה כנראה, אצטדיון, מימי קרבחל מריאל מדריד, ומי אימן את נבחרת ישראל במונדיאל, חידון הטריוויה. אוקיי, אז בואו ניקח, יש לנו כאן 20 חבילות, אז אני אקח 5 ו... 5 מעטפות זהב, ואני אפתח אותם, ובסרטון אחר אני אפתח את כל השאר, כי אחר כך הסרטון יהיה ממש ממש ארוך. אז בואו נתחיל. אני אפתח שתי חבילות כאלו ביחד. טוב, בואו נראה מה יצא לנו כאן בחבילה הרגילה ובחבילת זהב. בואו נתחיל עם מעטפת זהב. מלא, מלחיץ.
זה מהדגל. זה מגניב שיש בובות. ומעטפה רגילה. דגל יפן. ועוד פעם דגל יפן. יש לנו כאן צרפת. איציק זוהר. ועוד בובה. אוקיי. אני אסתכל אם יש מאחורה. כן, יש לסרוק את הקודים. וטריוויה. בואו נפתח עוד פעם. טוב, בואו נראה מה יצא. התפר תמונדיה וזהב. טיקי טקה, דגל מרוקו, ארצות הברית, מצחיקים. דגל פולין, דגל פנמה ואוהד. נראה מה אצלנו כאן. מגניב. אוהדים, עוד אוהדים, איטליה. הנה מצ'רנו ודגל ארגנטינה. מגניב. טוב, בואו נפתח עוד שתי חבילות. בואו נראה מה יצא לנו כאן. תפת זהב ומונדיה. זה אני יודעת לעלות. מילן. בובה. דגלים, עוד דגלים, שחקן עבר, שחקן עבר, דגל, גרמניה, ושחקנים בנבחרת ישראל. אוקיי, או כבר הרבה קלפים נהיו פה. נראה, שטפת זהב, סופר. מונדיאל. בוא נראה, ליברפול, אנגלית. מעניין מה זה, אני חושבת שהוא יכול להיות שזה מאמנים או משהו. דגל. רועד. דגל קולומביה, רון רוזנטל, אצטדיון. הרבה בבושקות עם דגל רוסיה. שחקן, בובה ועוד שחקן. אוקיי, ושתי חבילות אחרונות. טוב, ונראה יצא לנו כאן. טריוויה, דגל אייל ברקוביץ', ניר, גיורא, רגע, האוהד המפחיד הזה. דקלים, חנן, סרחיו, צריך להיות נראה לי כבר כמה פעמים, ושל אייפד. אוקיי, זה לו כל הקלפים שיצאו לנו פה. הרבה קלפים. מגניב, מגניב מאוד. נבדוק מה זה. כל האנשים שפה מעניין מי הם, אין מושג, אז אני אבדוק בחוברת לראות. טוב, מצאתי לאן הם מתאימים. כנראה שאלו שחקני עבר, מצוירים. ממש חמוד. הוא מוכר לי האמת, לא יודעת מאיפה בדיוק, אבל כן. וזה האס שיצא לי, ויש שני אסים, אני קיבלתי אותו. טוב,
תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטון הבא של פתיחת עוד 10 מעטפות ואלבום. ביי!